ערב טוב כפר סבא! טוב, קודם כל אני חייבת, תודה רבה. אני מתרגשת להיות פה שוב, והפעם באמת קטונתי לעמוד לצד קרמי גילון, אביר ישראל ממש, שהקדיש את חייו למען המדינה. אני חייבת לומר לו תודה באופן אישי, ואני מניחה שגם בשמכם, גם בתפקידים שלו כראש השב"כ, שגריר ישראל, ועכשיו גם כאזרח בתפקיד ומנהיג אמיתי. תודה רבה. וגם לרוני ניימן היקר שהגיע לפה לדבר באומץ, וכמובן גם לכם כפר סבאים אלופים יקרים, אני חייבת להצדיע. תרימו לעצמכם, כל הכבוד לכל אחד ואחד מכם שהגיע לפה, עומד פה עם דגל, עם מגפון, עם סרט צהוב. תודה לכם. אנחנו פה כי אנחנו מבינים את גודל הסכנה. לפני, וואו, כמה זמן עבר. לפני כמעט 8 חודשים הייתה הפעם הקודמת שנפגשנו פה, ממש בצד השני של הכיכר. אז נאלצתי לפתוח את דבריי בתנחומים למשפחות של סמ"ר אורי יצחק אילוז ושל סמלת ליה בן נון, זיכרונם לברכה, שנהרגו מירי השוטר המצרי בגבול מצרים. מי היה מאמין אז שהמדינה האהובה שלנו תיאלץ לקיים מעל 550 הלוויות צבאיות? מי העז לדמיין אסון שבו נאבד מעל 2,000 מטובי בנותינו ובנינו, ושנצטרך להילחם על החזרתם של מאות חטופים ששבויים במנהרות החמאס בעזה? ובכן, ניסינו למנוע זאת בכל כוחנו, ואתם יודעים את זה. עמדנו פה ובמאות מוקדי מחאה, שבוע אחרי שבוע, הזהרנו והתרענו, אבל הממשלה זלזלה בפחדים שלנו. מר ביטחון מכר לנו שהדבר הכי חשוב כרגע הוא לשנות את החקיקה ולהחליש את בג"ץ, במקום לעסוק בתחומים הכי קריטיים לאזרחים: ביטחון, כלכלה, חינוך, בריאות ורווחה. ממשלת נתניהו ניסתה להוביל למעשה הפיכה משטרית מסוכנת שנועדה לעקר את הגוף היחיד שהגן על חיילי ומפקדי הצבא היקר שלנו, מכתבי אישום מופרכים בבתי הדין הבינלאומיים. בושה! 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 ובכן, גם מפני זה ניסינו להתריע ולהזהיר, אבל הממשלה חסרת האחריות הזאת עדיין ממשיכה לחרב ולסכן את כל מה שבנינו כאן בדם וביזע ב-76 השנים האחרונות. מחדל רודף מחדל, אסון רודף אסון, ביזה רודפת ביזה. ומה עושה האופוזיציה שלנו? חלקם נעלמו, חלקם חסרי שיניים, וחלקם אפילו יושבים עם הפרוטקטור אוף ישראל ומאפשרים את המשך מחדל נתניהו. אולי חלקם עושים זאת מתוך אמונה כנה שבכך הם בולמים חלק ממעשיו של האיש הנכלולי וחסר הגבולות, אבל אנחנו יודעים שהם רק מאריכים את ימיה של ממשלת ההפקרה המסוכנת. בושה! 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 אני רוצה לפנות מכאן לרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט, מנהיג צנוע, ישר וערכי, אדם מגיע לו. גדי איזנקוט, אדם שאני מעריכה מעומק הלב, שהקדיש את חייו להגנה על ביטחון ישראל, ואף איבד את היקר מכל, בנו הגיבור גל מאיר איזנקוט, שנפל בקרב ברצועת עזה. גדי, אני משוכנעת שעבורך המטרה הראשונה במעלה היא החזרת כל החטופים בחיים בהקדם האפשרי ושיקום ביטחון ישראל.
את כולם! את כולם! את כולם! את כולם! גדי איזנקוט, דווקא למען החזרת כל החטופים בחיים בהקדם האפשרי, אנחנו קוראים לך לצאת מממשלת נתניהו מיד. עכשיו. גדי, אתה יודע שבראשות הממשלה עומד אדם חסר אחריות ובלתי כשיר, שלא יבחל בשום אמצעי כדי לשרוד פוליטית, ולא יחוס אפילו על חיי החטופים או על גרירת המלחמה משיקולים לא ענייניים כדי להימלט מאימת הדין. עסקת חטופים כוללת עומדת בניגוד לאינטרס האישי של נתניהו, כיוון ששותפיו הקואליציוניים יטילו וטו על כך. כבר נוכחנו לדעת שנתניהו פעל בהזדמנויות שונות כדי לטרפד עסקה להחזרת החטופים מטעמים פוליטיים, ואפילו פעל כנגד מאמצי משפחות החטופים. לפני הכל אנחנו דורשים עסקה עכשיו! כבוד השר גדי איזנקוט, דווקא למען החזרת כל החטופים בחיים ומניעה של המשך המלחמה מטעמי הישרדותו הפוליטית של בן ניתאי, אנחנו קוראים לך לצאת מממשלת ההפקרה ולעשות ככל שביכולתך כדי להביא לבחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! ממשלת ההפקרה פועלת ללא מנדט מוסרי וציבורי, ואינה יכולה להוביל מהלכים גורליים שעולים בחיי חטופינו, חיילינו, ומסכנים את ביטחון אזרחי ישראל. כבוד השר גדי איזנקוט, לך בכוחך זה והושע את ישראל. עשה את הדבר הנכון. אני משוכנעת שמאחוריך יעמדו מיליוני ישראלים שנאמנים לישראל לפני הכל. בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! ושוב תודה רבה לכם, כפר סבאים אלופים, זה המוקד, אחד מהאהובים עליי אם לא ואני מקווה שבפעם הבאה שנתראה פה אנחנו נהיה לקראת בחירות לממשלת תיקון, ריפוי ושינוי, כי מגיע לנו טוב יותר, ואנחנו עכשיו עושים את זה בעצמנו. אנחנו מביאים את מה שטוב לישראל. תודה רבה לכולכם ושיהיה שבוע טוב.